יותר מהכל הוא היה חייל, לוחם שהחל מלמטה, מהכי למטה, והפך למפקד שדה מהגדולים שהיו בצבא ההגנה לישראל. כראש ממשלה הוא לא שכח איך זה נראה שם למטה, השטח, האנשים, התחושות. אני הייתי אומר שאריק, אפילו שהוא היה רב סרן, הוא כבר היה גנרל. דרכו הצבאית של אריק שרון מתחילה עוד לפני קום המדינה, כאשר ב-1945 הוא מתגייס לארגון ההגנה. היה לו תושייה ויכולת קריאת קרב יוצאת מן הכלל והבנה של מה לעשות בכל מצב. כאשר פורצים קרבות מלחמת השחרור, אריאל שרון הוא מפקד מחלקה בחטיבת אלכסנדרוני, בקרב על הטרון. הוא חוטף כדור בבטן ונפצע קשה בקרב שהשפיע רבות על תודעתו. אריק ידע להנחיל לנו את התחושה שבעצם כל הביטחון של המדינה והכבוד של המדינה, ואולי גם נדבר על ביטחון של העם היהודי, הוא על הכתפיים הצעירות שלנו. ב-52 מקים שרון את יחידת 101, יחידת צנחנים קטנה ששרון בוחר אחד-אחד את לוחמיה. תפקידה לבצע פעולות הגמול מעבר לקווי האויב, בעיקר נוכח התקפות האפידיון מעזה ומהגדה. הוא אסף 25-30 לוחמים מהצבא, והתחיל איתם לעשות דברים שלא היו אף פעם בצהל. המאה ואחת הופכת ליחידת הקומנדו הראשונה בצהל, ומשפיעה על הצבא כולו עד היום. כשישראל יוצאת למבצע קדש, אריק שרון הוא מפקד חטיבת הצנחנים, בצניחה המבצעית הראשונה והאחרונה של האדומים, הצניחה במיתלה. שלוש שנים אחרי שלא היו מסוגלים לבצע שום דבר, צה"ל במלחמת קדש באוקטובר 56 עשה נלחם כמו צבא. בקרב על המיתלה נהרגים 38 מלוחמיו של שרון. היו מי שביקרו את אריק שרון על ניהול הקרב הזה, ושאלו שאלות על נחיצות הכנסת לוחמים רבים כל כך למעבר המיתלה הצער, אבל הקרב נחשב עד היום לאחד המיתולוגים בתולדות הצנחנים ובתולדות צה"ל כולו. אריק שרון עושה לעצמו שם בשנות ה-60 של מפקד קשוח בלתי מתפשר, שלא רק רב עם פקודיו אלא בעיקר עם מפקדיו, אלא שלעיתים הוא לוקה באי אמירת אמת בלשון המעטה. הרמטכ"לים חיים לסקו וצבי צור מקפיאים את קידומו, בחור הוגה, מקורי, אילו נגמל מחסרונו לא לומר אמת בדיווחיו, היה מנהיג צבאי למופת, כותב עליו האב המייסד דוד בן גוריון. אלא שגם בן גוריון רואה באריק שרון את אחד ממפקדי השדה הגדולים של צה"ל, ותוהה בשיחה עם משה דיין על התאמתו של שרון לרמטכ"לות. היה זה הרמטכ"ל יצחק רבין שמוציא לבסוף את אריק שרון מהפריזר, וממנה אותו לאלוף בשנת 1967. בתקופת ההמתנה ערב ששת הימים, האלוף אריק שרון המתוסכל מהססנות הממשלה, אפילו מהרהר במעשים שאפשר לפרשם היום כהרהור. הורים על הפיכה צבאית, לא פחות. כשצהל יוצא למלחמת ששת הימים, האלוף אריק שרון הוא מפקד אוגדה 38 בחזית המצרית. אוגדת שרון מבקיעה בתמרוני הטעיה בלילה את מערכי המצרים, בקרבות באום כתף ואבו הגלה בסיני, שנחשבים עד היום לקרבות המוצלחים ביותר בתולדות צהל, קרבות שנלמדים גם היום בצהל 2014 וגם באקדמיות הצבאיות ברחבי העולם. גדלנו על המורשת שלו, קראנו את הספרים ולמדנו את המבצעים. ב-69 אריק שרון ממונה לאלוף פיקוד הרום. הוא מותח ביקורת קשה על תפיסת ההגנה הנייחת בתעלה במה שכונה קו בר לב. בכיפור ב-73 התברר שאריק צדק וקו בר לב קרס. לא יכול להחזיק יותר, אויב לוחץ מתרזן. הטרור בעזה משתולל, שרון מקים את סיירת רימון למלחמה בטרור, את מאיר דגן לימים ראש המוסד וממנה למפקדה. שרון משתחרר מצה"ל ביולי 73, שלושה חודשים לפני פרוץ מלחמת יום הכיפורים. במלחמה מפקד שרון על אוגדה 143, שהופכת מיד לאוגדת שרון. בקרבות התעלה שרון נפצע, חובש שם לו תחבושת על הראש, תחבושת שהפכה לסמל. ירדה הפגזה, הוא נפצע. קצין האגם, אהרון טל, חובש אותו, מתדרך אותי, לאחר מכן גם דיין מגיע לשם. שרון מבין שיש רק דרך אחת לשבור את המצרים, להעביר את המלחמה מערבה, אליהם, אל מעבר לתעלה, לאפריקה. כאן אומרים, השעה נוסעת
מאוחרת. זול וקטימה מיד עם הרצון עבור. מבצע אבירי לב מוטל על אוגדת שרון. ההבקעה, צליחת התעלה, לובטה בתופת של ממש. לידינו לחמו כוחות, נפגעו אנשים, שמעתי את השמות. קרב הצליחה זה היה הקרב המסובך ביותר, הגדול ביותר והמכריע ביותר בתולדות צה"ל. יוסי רגב היה מפקד הטנק הראשון שצולח את התעלה לאפריקה תחת פיקודו של אריק שרון. שם שמעתי את קולו הבוטח, המנהיג והמלווה, מין פיקוד רוחני ומבצעי של האלוף אריאל שרון. כאן 40, מבקש שמחה, לבשמוע את ישימתך העיקרית מיד, אני חוזר מיד. אל תבזבז זמן עכשיו על בדיקת בונקרים. הרגשתי שיש מנהיג, שיש מפקד, שיש מישהו שמשפיע על הכוחות בקול הבוטח שלו, השקט שלו והקשוב שלו. מנהיג על, באמת אז הרגשתי מי הוא המנהיג. קרבות כיפור מלווים כל העת בקרבות גנרלים מכוערים. שרון בז לקולגות ולמפקדיו, אלא שבקרב פקודיו הוא כבר אריק מלך ישראל, המושיע עם התחבושת על הראש. לאחר המלחמה פורש שרון סופית מצה"ל, לאחר שהקריירה הצבאית שלו נקטעת מבלי שהגיע לתפקיד האולטימטיבי, לתפקיד הרמטכ"ל. אריק שרון יוצא לקריירה פוליטית שתוביל אותו לפוזיציות הבכירות ביותר במדינה, לשר הביטחון וראש הממשלה, כפי שניבא מקורבו אורי דן, מי שלא רצה אותו רמטכ"ל יקבל אותו שר ביטחון, ומי שלא רצה אותו שר ביטחון יקבל אותו כראש ממשלה.